היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. די, באמת? הייתי בטוחה שזאת סבתא שלי. שקט סנובית. Whatever. בכל מקרה, היום אני מתכוונת להסביר לכם לאן נעלמתי בתקופה האחרונה ולמה לא העליתי הרבה סרטונים בערוץ הראשי. פשוט תגידי שלא היה לך כוח כאילו. איך לא היה לי כוח? אני מעלה מלא ולוגים כל שבוע לערוץ ולוגים שלי. אם אתם רוצים להירשם, אז קישור בתיבת מידע למטה. מה את מקדמת את עצמך? למה לא לקדם את עצמי? זה ערוץ שלי. ערוץ ולוגים שלך? משעמם כמו החיים שלך כאילו. לקנה. אני אתן לך לקנה. אני ממש לא מקנה כאילו. הצופים שלך אוהבים אותי הרבה יותר ממך, אם כבר את מקנה. אני חושבת עליך לקטול אותך, אבל האמת שאת צודקת. אני תמיד צודקת כאילו. אוקיי, אז אם שמתם לב, העליתי לכאן פחות סרטונים, וזה כי הייתה לי תקופה באמת בלי השראה. תירוצים, תירוצים! וגם איבדתי את הקול שלי והייתי חולה כמה ימים. אין, זה לא יאמן! כמה תירוצים בבן אדם אחד כאילו? יואו, אי אפשר איתך! בכל מקרה, האנרגיות וההשראה חזרו אליי ועכשיו יש לי מלא רעיונות לסרטונים חדשים. למי אכפת? פשוט תפרשי כבר מהיוטיוב ותתני לי את הערוץ שלך. או, הזכרת לי משהו חשוב. רציתי להגיד לכם תודה רבה על 3 מיליון רשומים. זה פשוט מטורף. חיה בסרט שק, זה 300,000 רשומים. נו, אני אמרתי 300,000. לא, את אמרת 3 מיליון. אני שומעת טוב מאוד, מאמי. את מתערבת איתי מה אני אמרתי? שנשים את הפלשבק? יאללה. מיכל העורכת, שימי פלשבק מיד כאילו. או, הזכרת לי משהו חשוב. רציתי להגיד לכם תודה רבה על 3 מיליון רשומים. זה פשוט מטורף. אני תמיד צודקת! לא משנה, גם 300,000 רשומים זה מלא, ובאמת זה כל כך לא מובן מאליו. אני רוצה להגיד לכם באמת תודה רבה מכל הלב. אנחנו עוברים פה דרך פשוט מטורפת, ואני כל כך גאה בנו, וזה באמת כל כך מדהים, ואני פשוט אין לי מילים, ואולי תפסיקי ללעוג לי? אני ממש לא לועגת לך. אני לא לועגת לך. זה בדיוק מה שאמרתי. אני יודעת, מה זאת אומרת? אני סתם אוהבת להתגרות בך כאילו. כן, שמתי לב. אוקיי, אז לכבוד המאורע החגיגי, למיכל הרגילה יש חדשות נפלאות בשבילכם. איזה חדשות? לא תכננתי לעשות כלום לכבוד ה-300,000 רשומים, פשוט לא יודעת, תכננתי להגיד תודה. זהו, בלי איזה ספיישל, בלי איזה סרטון מטורף, בלי איזה מפגש, בלי איזה, לא יודעת, מרץ חדש שאת הולכת להוציא, כאילו באמת, איזה מין יוטיובר איתת? כל היוטיוברים עושים משהו מיוחד. לא יודעת, לא חשבתי על זה. גם בסופו של דבר זה רק מספר, ומאחורי כל מספר עומד בן אדם. וגם תחשבי על זה שזה לא הכמות, זה האיכות. משעמם, את צריכה להיות כמו כולם. אני בחיים לא אהיה כמו כולם, ואני גם לא רוצה. בא לי להיות אני, ואם לא תכננתי כלום לכבוד זה, אז זה מה יש. טוב, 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 טוב. אני תכננתי משהו במקומך. מה? כן, מה ששמעת, אני פשוט ידעתי שאת הולכת לשעמם את כולנו בנאום חופר וחסר משמעות. זה נאום שבא מהלב. תחסכי לי. סליחה? מעכשיו אני קבעתי שהולכת להיות תוכנית חדשה בערוץ. אוקיי, מגניב. אני, ורק אני, הולכת להיות השחקנית הראשית והיחידה בתוכנית. ממש לא. ממש כן. מה, אני אז? כן. ועל מה זה יהיה? מה זאת אומרת על מי? עליי! יקראו לזה מיכל הסנובית. פרק חדש כל יום שישי בשעה 13:00. תרשמו ביומנים. טוב, נו. מה אכפת לי? מיכל העורכת. תגידי, כמה מיכל הרגילה משלמת לך לשעה? וואלה, אני עורכת לה בחינם. קמצנית. אני הולכת לשלם לך 1,000,000 שקל לשעה, זה בסדר? מה? ממתי את עשירה? אני לא, זה מה שמיכל התסריטאית רשמה לי להגיד בטקסט. כן, אני כתבתי את זה כי חשבתי שזה יהיה מצחיק.
אז שתדעי שזה לא. מיכל הסנובית, תיזהרי, למה אני אקצר לך את הטקסט. לא! הנה, אני שותקת כאילו. זיפ! פיו! סוף סוף. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם אז תרשמו לערוץ, כי בקרוב אתם הולכים לראות ממני המון. וגם תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש ממני, וגם ממנה. אם הגעתם עד לפה אז תגיבו בתגובות למטה תוכנית חדשה. תנו לייק לסרטון, כי מיכל העורכת השקיעה ממש כאילו. תודה, כפרה עלייך. וגם תיתנו לייק, כי אני כזאת מושלמת. ואל תדאגו, יהיו עוד מלא סרטונים ביחד איתי. הערוץ ממש לא עובר למיכל הסנובית, רק יש לה כזה תוכנית קטנה בערוץ, כן. רק שתדעי שהתוכנית שלי הולכת להיות הדבר הכי טוב שאי פעם היה בערוץ שלך. היית רוצה, ודרך אגב, אני הולכת להפציץ בחנוכה, וגם יש מצב לאחם ולוגמס בערוץ ולוגים שלי. שוב היא מקדמת עצמה, וואו, אני לא מבינה, מה יש לך? טוב, בכל מקרה, אני מקווה שיהיה לכם יום מושלם בדיוק כמוני. ביי יוש! שי, חיה בסרט שהיא סוגרת את הסרטון, ממש לא מתוקה. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא בדיוק כמוכן ולא מושלם בדיוק כמוה. למה? מה? מה? מי? אני מבינה, כאילו כמה בן אדם יכול לחוש? את לא מושלמת, אף אחד לא מושלם. טוב, אז כן, אוהבת אתכם. ביי! שתיכן חיות בסרט, כי אני הולכת לסיים את הסרטון הזה. אני מיכל העורכת, ואני האחרונה שקובעת מה יהיה, מי יהיה, כמה יהיה, וטוב, יש לי קול של צפרדע, אז ביי.